מצליח להירדם ומחשבות יוצאות ונכנסות. אני יושב על המיטה שלי וסופר כבשים, ולפעמים גם כבשות. העדר עובר מעל ראשי ונעלם לי מאחורי הגב, וכל כבש שעובר דומה בדיוק לכבש שעבר פה לפניו. כבש ראשון וכבש שני, כבש שלישי ורביעי, כדורים של צמר כולם דומים, עוברים כבש שמיני וכבש תשיעי. אך כשמגיע הכבש ה-16, אני יודע שהוא יעצור ויסתובב לי בחדר, ואני מבין שהכבש הזה יישאר, ואין לו עניין להמשיך עם העדר. אני לוחש לו, נו כבש תזוז, תן פעם לספור את כולם. אבל הוא לא זז, והכבש ה-16, בדרך כלל הכבש שאיתו אני נרדם. רק הירח משאיר את אורו הצהוב.
אני? אמר האיש הכחול, אני מסיפור אחר. לג'ירף יש צוואר ארוך. הוא רואה עננים בקצה העולם ומכריז: חברים, בעוד חודשיים ירד פה גשם. מגובה של ג'ירף כולנו נראים נמוכים, והבעיות הכי גדולות